אנחנו ממשיכים בפרק מ', אחרי שראינו בפרק למדת של חלק ב', איך רמב"ם מתייחס אל התורה, מחבר את התורה, תורת משה כמובן, לנבואת משה. ומאפיין אותה כמשהו ייחודי, שמאוזן, באמצע, דרך האמצע, ונושא חדש. כבר הובהר. כבר הובהר, בתכלית העברה, שהאדם הוא מדיני בטבעו, ושטבעו שיהיה בחברה. הובהר כמובן אצל אריסטו ואצל אלפרבי, והוא רק ממשיך את דרכם. אינו כשאר בעלי החיים שאין להם הכרח לחיות בחברה. מרוב שהמין הזה מורכב, כי הוא המורכב האחרון כפי שאתה יודע, רב השוני בין פרטיו עד שכמעט אינך מוצא בכלל שני פרטים התואמים במין ממיני התכונות, אלא במידה שאתה מוצא את צורתם החיצונית תואמת. הסיבה לכך היא השוני במזגים. לכן שונים החומרים, ולכן שונים גם המקרים התלויים בצורה, שהרי לכל צורה טבעית יש כמה מקרים מיוחדים לה ותלויים בה, זולת המקרים התלויים בחומר. שוני אישי גדול כמו זה אינו מצוי בשום מין ממיני בעלי החיים. בכל מין השוני מועט, למעט האדם, שהרי אתה מוצא שני בני אדם שהם כביכול משני מינים בעלי תכונה ותכונה, משני מינים בכל תכונה ותכונה, עד כדי שמוצא אתה את החזריותו של האחד, מגיע לשלב בו הוא שוחט את הקטן שבבניו מעוצם הכעס, והאחר חומל על פשפש או חרק ואינו הורגהו מתוך רחמים. וכך לגבי רוב המקרים. מעניין, כן. מה שמעניין זה שרמב"ם מבחין בכך, בלי קשר לסיבה עכשיו, מזגים או משהו, שהאדם הוא היצור הכי, היום אנחנו יודעים את זה באנתרופולוגיה, הכי פתוח. האדם הוא היצור הכי פחות מסורתי. הוא לא כפוף למסורת שלו. אבל זה לא מסורתי, הוא הכי מסורתי, הוא לא כפוף... משתמש בכוונה במילה הזאת רגע כדי... הוא לא כפוף לטבע שלו. הוא לא כפוף להרגלים הקבועים שלו. האדם, תלוי, אנחנו יודעים את זה היום בתבונה, לכן הוא יכול לעשות שינוי. בעוד שבעלי החיים עצמם קבועים, שזאב נולד, הוא נולד זאב, אז זאביות תבועה בו מלידה. חתול בכל מקום בעולם, מתנהג כמו חתול. כמו חתול הוא התנהג תמיד. והאדם, יש בו אפשרויות שונות להתנהגויות, הוא ממש, איזה, העובדה הזאת היא הפשוטה. אמרתי, המילה מסורת כמובן, השתמשתי במילה מסורת כדי, טיפה לעשות טוויסט בעלילה, כדי דווקא, אני פה ציטטתי גדולים ממני במקרה, זה לא אמירה שלי, כדי לומר, שהאדם יוצר את מסורתו, כמובן שהוא שקוע בתוך מסורתו, אני אעזוב רגע את הדיון. אבל ביחס לבעלי החיים, שהם כבולים... בטבעם. בטבעם. אני אומר, אני השתמשתי במילה מסורת, אבל במובן הזה, שמה שהם יודעים, הם לא צריכים לדעת. הבן אדם יכול ליצור חוקים שמחוץ כן. לטבע. יפה. זה דבר שעוד נדון בו, כן. בבקשה. מכיוון שטבע האדם מצריך שפרטיו יש שוני כזה, ולטבעו הכרחיים החיים בחברה, בהכרח לא ייתכן שתתקבץ חברה זאת, אלא באמצעות מנהיג אשר יקבע שיעור ומידה למעשיהם. ישלים את החסר וימעיט את המוגזם, ויקבע במעשיהם, מעשים ודרכי מוסר, שעל כולם לבצעם תמיד בדרך אחת. עד שהשוני הטבעי יוסתר על ידי ריבוי התיאום שבתוקף קביעה. ברור, ואז החברה תהיה מסודרת. מנהיג. צריך מנהיג. זה מה שנקרא אצל שפינוזה common notion, מושגים שותפים. זוכרים שכולם, שאם אנחנו מגיעים על פי השכל, אז החברה תהיה מתוקנת. מתי אנחנו נסדר שכל אחד הולך לפי הגחמות שלו, לא לפי הדמיון, לא לפי הסדר. אז רמב"ם אומר, היות ובני אדם הם שונים כל כך אלה מאלה, הם חייבים מנהיג. בדיוק. אבל זה מעניין, כי הוא ידע שיש דמוקרטיה, והוא אמר דווקא מנהיג. לא, למה הוא ידע שיש דמוקרטיה? אתונה. לא, אני לא חושב ש... אני לא חושב ש... הוא הולך פה על פי המודל של אריסטו. המושג דמוקרטיה, אנחנו מתרגשים ממנו מאוד כשקראנו לדמוקרטיה המודרנית, דמוקרטיה. אף אחד לא התרגש מדמוקרטיה קודם לכן. להפך, הרי אפלטון מגנה את הדמוקרטיה הטורית. גם אריסטו. כן, כי זה דבר שהוא לא הוביל לשלטון מי יודע מה טוב בשעתו, כן? היום אנחנו, זה אנכרוניזם. רמב"ם לא התרגש מדמוקרטיה כי הוא לא ראה אותה כמודל. קרל פופר כתב, הוציא ספר, החברה הפתוחה והאויביה. נכון. מגן על הדמוקרטיה. נכון, אבל זה קורה כבר. אבל הוא מגן עליה כנגד הסוציאליזם. 1950 בערך. נגד הסוציאליזם הוא מגן עליה. נכון. לכן אומר אני, שאף על פי שהתורה אינה טבעית, יש לה נגיעה אל העניין הטבעי, לכן היה מחוכמת האלוה לקיום המין הזה, מכיוון שחפץ שהוא ימצא, ששם בטבעו שיהיה לפרטיו כוח הנהגה.
יש ביניהם מי שבעצמו הובא לידיעתו הנהגה זאת, והוא הנביא או המחוקק. אתם רואים? הובאה לידיעתו ההנהגה. זה הולם את המהלך שדיברנו עליו קודם על הנבואה. הנביא יודע יותר פשוט. כן. ויש ביניהם מי שיש לו הכוח לאכוף את קיומו של מה שקבעו שני אלה, את ההליכה בעקבותיו ואת הוצאתו לפועל. זאת אומרת, אחד הוא הרשות המחוקקת, השני הרשות המבצעת. והם השליט המחזיק בחוק זה, והטוען לנבואה המחזיק בתורתו של הנביא, בכולה או בחלקה. הוא מחזיק בחלק ונטש חלק, או מפני שזה יותר קל לו, או כדי להשלוט שדברים אלה באו לו בהתגלות ואין הוא הולך בעקבות זולתו. וזאת מתוך קנאה. כי יש שאדם מתפעל משלמות כלשהי, נהנה ממנה וחושק בה, ורוצה שאנשים ידמו שיש בו שלמות, שלמות זאת. אף על פי שהוא יודע שאין בו שלמות, כגון שאתה רואה שרבים מתיימרים ומייחסים לעצמם את שירי זולתם. כן נעשה בכמה חיבורים של חכמים ופרטי מדעים רבים, שבידי אדם מקנה ונרפא, נופל דבר שזולתו יצר אותו, והוא טוען שהוא יצר אותו. כך יראה גם לגבי אותה שלמות נבואית. שכן אנו מוצאים אנשים שהתיימרו להיות נביאים ואמרו דברים שמעולם לא באו בהתגלות מן האל, כגון צדקיהו, צדקיה בן כנענה. בן כנענה, בסיפור של סוף ספר מלכים, לא חושב שאנחנו צריכים להיכנס פה לסופו, אבל שהוא ניבא את סופו של אחיו, ובעוד שאר הנביאים לא. שאר הנביאים, הוא אומר שאלוהים שם בפיהם רוח שקר. זאת אומרת, היה פה איזה סיפור מעניין, סוף מלכים א'. כן מוצאים אנו אנשים שתימרו לי... שנייה, השליט המחזיק בחוק זה. מה הוא אומר פה? לא הבנתי. שמה? זה היה לכם כל כך ברור? כן, כשהוא יבחין בין הנביאים והשליטים סתם. יש את הנביא המחוקק. נכון, אחרי זה יש את מי שמוציא לפועל. שהם ההוגים. המלך או משהו כזה. השליט המחזיק בחוק זה, שאותו חוקק המחוקק. איפה הבעיה? רמב״ם עושה הבחנה בסך הכל פה בין ה... תכף הוא... בוא נתקדם, אתם תראו שהוא עושה את זה. שנייה, נביא. רגע, הוא יסביר את ההבחנות. הכוח לאכוף, מי שיש לו כוח לאכוף. ואז מה הוא אומר? ואז פתאום הוא אומר, ואם השליט המחזיק בחוק זה? כן, אני לא... מה הקשר בין ואם השליט לבין... אתם הבנתם? קראת? יש אתם... אתה מבין מה אתה בעיה פה או לא? לא. מה אתה הבנת? הנביא או המחוקק? שיש נביא. נו. יוצרים כללים. והשלב השני זה אנשים שאוכפים אותו. נאכף בשלב שני. עכשיו תכף תראו, ההבחנה שמעניינת את רמב״ם. ההבחנה שמעניינת את רמב״ם מיד מגיעה. התייחסתי לשתי משפטים הראשונים. אחרי זה הוא אומר, והם השליט המחזיק בחוק זה, והטוען לנבואה מחזיק בתורתו של... הדברים יתבררו תכף, רבותיי. תכף תראו, עושה הבחנה יפה. אבל... טוב, בסדר. בואו נמשיך, אני חושב שזה יאיר את זה על האחור. כן מוצאים אנו, אנשים שהתיימרו להיות נביאים ואמרו דברים שהאל אמרם בלי ספק. כוונתי שהם באו בהתגלות אל זולתם והם ייחסו אותם לעצמם והתקשטו בהם כגון חנניה בן עזור. אתה זוכר אותו? אתה מכיר אותו? זה בירמיהו, פסוק שמדובר עליו. מה, כן, מי זה אני לא זוכר אם קראתי הכל לפני. אוקיי. כן, אין פה איזה... משהו מיוחד, כן. ידיעת כל זאת וההבחנה בו ברורים מאוד. אני אבאר לך זאת כדי שלא יהיו לך ספקות בדבר. ותהיה בעדך הבדלה בין הנהגת החוקים שבתוקף קביעה ובין הנהגות התורה האלוהית ובין הנהגותיו של מי שלקח משהו מדברי הנביאים, טוען לו ומייחסו לעצמו. הבנתם? פה ההבחנה שמתחילה לעניין אותו. מה תכלית ההנהגה? מה, לאן היא שואפת? מה השאיפה הכללית שלה? תמשיכו, הוא ידבר על זה. שנייה. עוד רגע, אבישי הוא מגיע לזה. הוא פרק את זה. באשר לחוקות, אשר מחוקקיהן אמרו במפורש שהם חוקקו אותן מדעתם, אין צורך להביא לכך ראיות. כאשר היריב מודש, אין צורך בראיה. אולם ברצוני להביא לידיעתך את ההנהגות אשר טוענים לגבן של נבואיות, וחלקן נבואיות באמת, כלומר אלוהיות, חלקן מבוססות על חוקים שבני אדם חוקקו, וחלקן גנובות. כאשר מוצאת התורה כלשהי, שכל מטרתה וכל כוונת מנהיגה, אשר קבע את מעשייה אך ורק סידור המדינה ועניינה, סילוק העושק וההשתלטות ההדדית מתוכה, ואין בה שום פנייה אל עניינים עיוניים ולא תשומת לב להביא את הכוח המדבר לידי שלמות, ולא אכפת בה אם הדעות נכונות או שגויות.
אלא כל הכוונה, סידור ענייני האנשים אלה עם אלה באיזשהו אופן, ושישיגו אושר מדומה. אושר מדומה כי הוא לא מחובר אל האמת. לפי דעת המנהיג ההוא, תדע שאת התורה היא חוקקו בני אדם, והמחוקק שלה הוא, כפי שהסברנו, מאנשי הקבוצה השלישית. כלומר, השלמים בכוח המדמה בלבד. זה למעשה הגישה היום, פרגמטיזם. עליהם הוא ירד קודם לכן. אני לא יודע אם זה גישה היום. רמב״ם מדבר על דמויות מסוימות שהם שולטים בכוח איזשהו דמיון שיש להם אודות משהו. אלים, אלילים, והם מחזיקים בכוח בתחום הזה. אבל התכלית שלהם היא תועלתנית. והם עושים, זה מה שהוא אומר, העובדה היא שהם מצליחים לעשות סדר חברתי. כלומר, יש שלטון, יש שלטון כזה, עובדה, כל שלטון. אבל זה לא מבוסס על אמת. הוא לא מבוסס על הנהגת האמת, על הרצון של האדם. דווקא אתה היית צריך להתעורר פה ולראות שמפה לקח שפינוזה, לפי דעתי. זה שפינוזה. זה שפינוזה. למה? כי תכלית המדינה, הסדר החברתי, הוא להביא את האדם לשלמות תבונית. והמדינה, השלום המדינה לא ייפגע עם שלום ה... איך הוא אומר שפינוזה? רגע, איך הוא אומר את זה בתיאולוגי? הוא רוצה להוכיח ששלום המדינה לא ייפגע מחירות המחשבה, הרוח, ובעצם שהדברים הם עולמים זה את זה, וזה דבר שמגיע... אבל שנייה, התכלית שהמדינה אצל שפינוזה היא לא לאפשר לך, היא לא להדריך את השכל, היא לאפשר מצב שאפשר לגדול בו לפי השכל. אז אומר פה רמב״ם דברים די דומים, שהמדינה, שהחוקות שונות נבדלות זו מזו, עם מה תכליתן? לשלוט או לעזור לאדם להשיג את האמת? זה המודל הנכון בעיניי. התורתנו. המדינה התכלית שלה היא פרגמטיסטית, לא מעבר לזה. רגע, לפני דעתך, אנחנו מסתכלים על דעת רמב״ם. פה יש הנחה מדינית חזקה וחשובה, שעליה נבנו מאוחר יותר תורות מדיניות. זה מה שאני רוצה פה להגיד. אני רוצה לשים לכם את הקשר בין רמב״ם לבין מה שמתחולל במודרנה. זה לא במקרה ששפינוזה לקח מפה את הביטחון, את תחושת ה... התבונה, התבוניות הזאת, שהמדינה היא לא נגד תבונה צריכה להיות, המדינה צריכה לאפשר את התבונה. ועוד אני רוצה שתדעו שזה גם רמב״ם לא המציא פה את הכל, כן? כי גם אלפרבי עוסק באנשי העיר המעולה, אלטאפילה, הספר שמאוד משפיע על רמב״ם. עושה דעותיהם של אנשי העיר המעולה. אפשר להשיג אותו כבר. הרעיונות האלה מתגלגלים אצל רמב״ם ומשפיעים על שפינוזה שמשפיע אחר כך מאוחר יותר על רוסו ועל כולם. אבל שפינוזה... אתם מבינים את זה? רק אני שנייה אחת לפני הפרטים. היום הדיון הרבה יותר מורכב. רוצה רק שתראו הערה אחת על הרצף למען צופנו שלא מבינים את הפרטי, עזוב את הפרטי הפרטים עכשיו. יש פה רמב״ם שזיקק השקפה מדינית מאוד מעניינת, שהיא מדהימה כשלעצמה. כי הרבה מנהיגים, עוד בתקופתו אמרו, מה פתאום, המטרה היא לשלוט, אם השלטון עובד, אז הוא עובד. רמב״ם אומר, לא, המטרה של השלטון הוא לאפשר לאדם, לכוון את האדם אל האמת. אמרת שני דברים באותו משפט. כן. האם המדינה תפקידה לאפשר לאדם את זה, או להוליך אותו? זה שני דברים, ברור לי שאנחנו לא מדברים על למנוע ממנו, כן? אבל אלו שלא יתת אפשרות. יש כאלה שמדינות שגם עונות. אוקיי, לא, האפשרות אחת זה למנוע מאדם, אפשרות שנייה זה לאפשר לו את זה, ואפשרות שלישית זה להוליך אותו. בואו נקרא עכשיו את האפשרות שרמב״ם מכוון אליה, כי זה עכשיו. קפצנו קצת מוקדם. שפינוזה בתורת המדינה שלו הושפע בעיקר מישהו אחד, מאופס. אבל שוב, אני תמיד אפשר להגיד את זה, שכל אחד מהמודרני מושפע מעשרות אחרים לדורו. לא, אתה רואה שהוא אופסיאני. אבל אנחנו מבינים, זה נכון, אבל גם הופס לא נחת משום מקום. אנחנו מבינים שהדעות האלה מזדקקות כבר, פה בימי הביניים, שיש הבחנה בין תכליות שונות של חוקות שונות. וזה מאוד משמעותי לנו לראות ש... בניגוד לאחרים, פחות הושפע מפילוסופים, יותר הושפע ממשהו אחר, אתה יודע מה? הוא נולד בתוך מלחמת אחים באנגליה, וזה מה שהפריע לו. אז מה שהפריע לו זה לא פילוסוף, אלא רוח החיים שלו. ולכן הם שונים מפילוסופים אחרים. נכון, אבל גם הובס, למיטב זיכרוני בלוויתן, יותר מדבר על החובה של המדינה להבטיח את הסדר, להבטיח את השלום. לא שלום, למנוע את מצב הטבע, זה התחילה היחידה. למנוע את? מצב הטבע. יפה. וזה, אבל פה יש אמירה יותר קונקרטית רוחנית. אני חושב ששפינוזה מדבר, מה? הובסו כזה. הובסו מטרה שלו? הכל למנוע את מצב הטבע. בדיוק, שהמדינה צריכה כוח. הוא נולד בתוך מלחמת אחים. זה בדיוק. אז בואו תראו מה רמב״ם אומר פה ותראו כמה זה מקפיל למה ששפינוזה אומר אחר כך. מי שקרא שפינוזה. תיאולוגיה מדיני דרך אגב. זה לא באתיקה. כן. ואילו כאשר אתה מוצא תורה... זה הסוג השני. זה מה שחשוב לנו, כן. ואילו כאשר אתה מוצא תורה אשר כל הנהגותיה דואגות לתיקון המצבים הגופניים וגם לתיקון האמונה, כאמור לעיל,
ושואפות לתת ראשית כל דעות נכונות. על האל יתעלה ועל המלאכים. על המלאכים, אני מזכיר לכם שמלאכים זה כוחות, כלל כל הכוחות בטבע. ושואפות כן? להחכים את האדם, ללמדו בינה ולעורר אותו ללמוד את המציאות כולה בצורה אמיתית, בצורתה אמיתית, תדע שההנהגה היא... היא מלפנה, יתעלה. כלומר היא אלוהית. ושהתורה היא אלוהית. אלוהית. בסדר? התורה האמיתית מכוונת לתיקון. לתיקון, מצב הגופני ומצב הרוחני. שחלטני. כן, עבור אליך, לא? עוד עליך לדעת, אם הטוען לתורה זאת, הוא השלם שקיבל אותה בהתגלות, או שזה אדם שיתיימר וייחס דברים לאלה לעצמו, הדרך לבחון זאת היא להתבונן בשלמותו של האיש ההוא ולעקוב אחר מעשיו, להסתכל בדרך חייו. הסימן המובהק ביותר הוא שהוא מרחיק מעצמו את ההנאות הגופניות ובז להן, כי זאת הדרגה הראשונה של החכמים, כל שכן הנביאים. זאת בעיקר באשר לחוש שהוא חרפה לנו. חוש המישוש. דיברנו על זה, חוש המישוש ובעצם הסקס בסופו של דבר. כפי שציין אריסטו, במיוחד זוהמת הביאה. זוהמת הביאה. לא, משרגים אותי, למה הם פוסלים את החלק הזה? לא, הם חשבו הוא יסביר עכשיו. זה החומר, זה מרוחק מהצורה. לא רק שזה הולך על החומר, הם האמינו שתי אמונות מאוד משמעותיות. עוד רגע, על אחת מהן הוא מדבר. אני לא יכול, קשה לי להבין את זה לחלוטין. לא, רמב״ם, הוא לא מטיף לנזירות, הוא מטיף לעשות כן במידה, הכל במידה. בוא נמשיך. לא, אבל תראה, החוש הזה הוא חרפה הוא לנו, עד כדי כך. כי זה האותנטי ביותר של החומר, של היצר. כן, אני מבין את זה, ברור לי, אבל עדיין... ואז אם אתה מסתכל על ההנהגה של בני אדם, כל הפעולות, הרוגז, העצבים, המלחמות, השנאה, מגיע מתוך יצר חומרי שזה תמציתו. זה, כן, מדובר, כן. בוא נסיים את הפרק. לכן הוקיע האל בה, כל מתיימר, כדי שתתברר האמת למבקשי האמת, ולא יטעו בה ולא יטעו ולא יטעו, יאללה. הלא רואה אתה. הלא רואה אתה את צדקיה בן מעשיה ואחיו בן קוליה. ואחיו בן קוליה, זה לא אותו אחיו, זה שני נביאים שתכף מיד הוא ידבר עליהם. כיצד התיימרו להיות נביאים והאנשים הלכו אחריהם? הם הביאו דברי התגלות אשר באו לזולתם והתמכרו לשפלות הנעת הביאה עד שנעפו עם נשי חבריהם והולכים בעקבותם עד שהאל הוקיע אותם כשם שגילה את חרפת זולתם. ומלך בבל שרף את שניהם כמו שהבעיר ירמיה ואמר ולקח מהם כללה לכל גלות יהודה אשר בבבל לאמור ישמחה השם כצדקיהו וכאחיו אשר כלה מלך בבל באש יען אשר עשו נבלה בישראל וינעפו את נשי ראיהם וידברו דבר בשמי שקר אשר לא אשר לאו ציוויתם ואנוכי היודע ועד נאום השם. הבן איפה כוונה זאת? סימן. הבן איפה כוונה זאת? העניין הוא מאוד ברור. החוקה, חוקת אמת הולכת לתיקון השכל וכמובן והפיזיקה, וחוקה שהולכת למקום אחר, ליצר, היא לא טובה, והאדם שמנהיג ומוביל אותה ומדבר בשמה צריך להיות אדם שהוא גם שלם באותה מידה. מה זה שלם? נמשך אחרי השכל, ממעט את הענייני החומר למינימום ההכרחי. לא לאפס, לא נזיר, לא. אצל רמב״ם האיזון פה הוא המינימום ההכרחי, ההכרחי לקיום, כי אתה חומר. אין פה בעיה בקטע הזה. עכשיו אנחנו מסכמים את פרק מ' של חלק ב' בדיון קצר על משטרים.